לכאורה, כשאנחנו שומעים את הסיפור הזה, אז אנחנו אומרים, בסדר, אשריו שהיה שמח תמיד, אבל במחילה מכבודו זה קצת טיפש. אדם אוכל לחם, מה, מה. אבל תמיד כשאנחנו לומדים את הסיפור מיוסיות, אנחנו מזכירים את העניין הזה, שהסיפורים של רבנו זה משלים ורמזים לסודות מאוד מאוד עמוקים. צריך לדעת שכל מילה בסיפורי המעשיות זה מרמז על עניינים מאוד מאוד עמוקים. כשהרבנו אומר שהוא היה שמח מלחם, כאילו הוא אכל בשר, אז רבנו מלמד אותנו יסודות מאוד עמוקים בדבר הזה. אז אנחנו קצת ניכנס ונתבונן. בשבוע שעבר דיברנו מי זה החכם והתם? על מה הם מרמזים החכם והתם? הם מרמזים על שתי דרכים בעבודה של האדם בעולם הזה. שהשורש והמקור לזה, כמו שהרמח"ל כותב באחד הספרים שלו, זה במאמר שנקרא קינת השם צבאות, אז אומר הרמח"ל שעל המילה בראשית, כתוב בראשית התחלת כל התורה, ועל המילה הזאת אומר הגאון מווילנה, אם לא היה מצווה ללמוד את כל התורה, הייתי כל ימי חיי לומד רק את המילה בראשית. כי המילה בראשית כוללת בעצם את הכל. את כל התורה, את כל הסודות, הכל נמצא במילה בראשית. אנחנו קצת יודעים מזה, מהעניין הזה, קצת התגלה לנו בספר שנקרא תיקוני הזוהר, שכתב רבי שמעון בר יוחאי, גילה רבי שמעון בר יוחאי, שכל השבעים תיקונים, שזה הרבה יותר סודות יותר גדולים מהזוהר הקדוש בעצמו, התיקונים יותר גבוהים, זה יותר סודות מהזוהר, אז כל התיקוני הזוהר יש 70 תיקונים. אז מה זה ה-70 תיקונים? זה 70 פירושים על המילה בראשית. רק במילה בראשית רבי שמעון כתב את כל תיקוני הזוהר. אז במילה בראשית יש את כל התורה וכל העולם וכל ההנהגה, הכל נמצא במילה בראשית. אז אחד הדברים, אז אומר הרמח"ל, אומר אחד הדברים, המילה בראשית אנחנו יכולים לחלק אותה. ולקחת את האות הראשונה, להפריד משאר המילה. אז מה אנחנו מקבלים? ב' ראשית. ראשית זה התחלה. ב' זה שתיים. שתי התחלות. מסביר הרמח"ל, מה זה שתי התחלות? במילה בראשית כתוב שתי התחלות. אז אומר הרמח"ל, מה זה שתי התחלות? אומר, מסביר הרמח"ל שיש שני שורשים, כמעין שני מנהיגים או שתי דרכים שמנהיגים את כל העולם כולו. כל הנהגת העולם יוצאת משתי התחלות. השתי ההתחלות האלה, מסביר הרמח"ל, אחד נקרא כתר, אחד נקרא חוכמה. כל העולם כולו מונהג על ידי או כתר או על ידי החוכמה. אחר כך, בהמשך, זה מסתעף והופך להיות להרבה הרבה דברים פרטיים, אבל הכל יוצא או מהנהגת הכתר או מהנהגת החוכמה. וגם בתוכנו, לנו יש התייחסות, עבודה שכנגד הכתר, ויש לנו עבודה והתייחסות כנגד החוכמה. כל המציאות שלנו למעשה זה לדעת איך לפעול נכון עם הנהגת הכתר, איך לעבוד נכון עם הנהגת החוכמה. מה משמעות הדברים? חוכמה פירושו שהקדוש ברוך הוא נתן בנו, בתוך כל אחד מאיתנו, לכל אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו מידה, כוח, שנקרא חוכמה, הבנה. ההבנה שלנו זה נקרא חוכמה. אדם לומד, אדם קורא בספר, אדם שומע שיעור, אדם מדבר עם חבר. רואה, אנחנו כל הזמן יכולים ללמוד עוד ועוד דברים. מאיפה יש לנו את היכולת ללמוד דברים חדשים, להבין דברים חדשים? מאותו כוח ומידה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, נטע בתוכנו כוחות. אחד הכוחות החשובים ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם זה מידת החוכמה. כי על ידי החוכמה אדם יכול ללמוד דברים חדשים, להבין דברים חדשים, ליצור בעולם. יצירות, המצאות, טכנולוגיה. מאיפה כל זה בא? זה הכל בא ממידת החוכמה שבא אדם. אז כל היכולת שלנו ללמוד, זה בא ממידת החוכמה. זה השורש האחד שנמצא בבריאת העולם. אנחנו צריכים לעבוד, מסביר הרמח"ל, אנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם הכוח הזה שהוא נתן בנו. בשבוע שעבר דיברנו על היסוד הזה. מה זה נקרא לעבוד במידת החוכמה? פשוט מאוד. לעבוד במידת החוכמה זה נקרא ללמוד דברים נכונים, אמיתיים, ולהתחיל ללמד את עצמנו בחיים שלנו איך להתנהג בצורה נכונה, איך לפעול בצורה נכונה. התורה עם כל הענפים שלה, עם כל המישורים, כי התורה זה אין סוף, 70 פנים לתורה,
אבל כל אחד מהפנים, מהשבעים פנים, זה מסתרף עוד ועוד. לכל אדם יש חלק בתורה. ראיתי דבר מעניין, אחד מגדולי המקובלים, לפני 150 שנה, הרבי מקומרנה, כותב שבשמיים לכל יהודי יש ספר תורה. לכל יהודי יש ספר תורה משלו. ואם היינו יודעים, היינו צריכים לכתוב את הספר תורה לפי מה שכתוב בשמיים. מה שאנחנו לא יודעים, אז כותבים ספר תורה אחד, ספר תורה אחד, אבל זה רק בגלל שהיום אנחנו לא יכולים לדעת את הספר התורה הפרטי. לעתיד לבוא, לכל אדם יהיה ספר תורה שלו. עכשיו, מאיפה, מהרבי מקומרנה, מאיפה הוא כותב כזה דבר? אז הוא מביא את זה, יש קושייה מאוד גדולה, על משהו שהגמרא אומרת במסכת עירובין. הגמרא אומרת, כתוב, בתורה כתוב, שאחרי שהקדוש ברוך הוא גירש את אדם וחווה מגן עדן, ויעס להם כותנות אור. זה פסוק בתורה, ויעס להם כותנות אור. המילה אור שכתוב בתורה, איך היא כתובה? מה זה האור שכתוב? ויעס להם כותנות אור. מה הכוונה אור? איזה כותנות הוא עשה להם? אור, אור בעין. את האור שלנו, זה הכוונה. מה שעל האדם יש, האור שמקיף את כל הגוף של האדם, בעצם זה כמו מעין סוג של לבוש, כי כל האיברים הפנימיים בעצם מתלבשים בתוך האור. אז על זה התורה אומרת, ויעס להם כותנות אור. אז זה כתוב בכל הספרי תורה. כולם יכולים לראות את זה, לפתוח חומש בראשית, פרשת בראשית לראות, ויעס להם כותנות אור, כתוב עם עין. הגמרא אומרת, בתורתו של רבי מאיר היה כתוב כותנות אור באלף. אז אומר, שואל הרבי מקומרנה, איך זה יכול להיות? מה, רבי מאיר, אם משנים אות אחת, זה פוסל את כל הספר תורה. רבי מאיר היה סופר סתם. רבי מאיר, בעל הנס, היה סופר סתם. הוא היה כותב ספרי תורה, הגמרא אומרת. אז הוא היה כותב ספרי תורה פסולים? הוא היה כותב ספר תורה, היה כותב... אז מסביר הרבי מקומרנה, לא. הוא, רבי מאיר, היה אדם כל כך גדול, שהוא ידע את הספר תורה הפרטי שלו. אז לכן מותר לו, מי שיודע את הספר התורה הפרטי שלו, מותר לו לכתוב לפי הספר תורה שלו. אז כמובן להבין מה זה, אז זה צריך למסור שלושה שיעורים על זה. למה הוא כתב באלף וזה כתוב בעין. אבל זה, לכל אדם יש ספר תורה. מה המשמעות לגבינו? הכוונה היא שלכל אדם יש חלק ששייך לו להבין בתורה. וכשאנחנו נדע, כל אדם שידע את החלק שלו, אין שמחה ואין עושר יותר גדול לאדם, שאדם יודע את החלק הפרטי שלו. כי שם האדם מוצא את העושר שלו, את השמחה שלו. כשאדם יודע מה, כי זה מדבר לנשמה. כשאדם יודע את התורה הפרטית שלו, את החלק הפרטי שלו בתורה, זה מדבר לו לנשמה. וזה משמח את האדם בכזאת שמחה, שאז הרמח"ל כותב, זה מבטל את כל היצר הרע. איך מבטלים את היצר הרע בעולם? הרמח"ל אומר, זה ככה יהיה. משיח, איך הוא יגאל את העולם? הוא לא יתחיל לריב, להתווכח. המשיח יגלה את התורה הפרטית של כל אחד. על זה כתוב, אתם עלי הארץ דעה כמים לים מכסים. שיתגלה דעת שכל אחד איתה את התורה הפרטית שלו. אז כולם כבר יחזרו בתשובה, כבר לא תהיה פה שאלה. גם הגויים יבואו לירושלים, ויהיה טוב שזה יקרה. היום, אנחנו, על ידי שאנחנו לומדים תורה, שאדם לומד פעם חומש, פעם משנה, פעם מליקוטי מוהר"ן, פעם חסידות, פעם כזה, כל התחומים של התורה, לאט לאט, עם הזמן, האדם יותר ויותר מתחבר עם החלק הפרטי שלו בתורה. זה נקרא ספר התורה הפרטי שלו. מתגלה לאדם החלק שלו, וכל זה, זה נקרא מידת החוכמה. שאדם לומד ומשיב את זה אל הלב, מתחיל לחיות על פי מה שהוא לומד. הכל זה, זה נקרא הנהגת החוכמה. מסביר הרמח"ל, אבל יש עוד הנהגה, היא נקראת כתר. והנהגת הכתר, זה נקרא סוד האור הגנוז. מה זה נקרא הכתר, האור הגנוז? שבאמת, מה שאנחנו יכולים ללמוד, ברוך השם, אנחנו משתדלים, לומדים. אבל יש עוד אין סוף חוכמות, אין סוף מדרגות, אין סוף השגות, הרבה הרבה יותר גבוהות ממה שאנחנו מסוגלים להגיע. יש מקומות שאדם לא יכול ללמוד אותם. מדוע? כי השכל שלנו לא מגיע לכאלה מקומות גבוהים. אבל ודאי שאנחנו לא יכולים ללמוד מה שמשה רבנו למד בהר סיני. ודאי שאנחנו גם לא יכולים ללמוד מה שרבי שמעון בר יוחאי למד במערה עם אליהו הנביא, 13 שנה שהוא היה במערה. יש דברים מאוד מאוד נסתרים. גם למשה רבנו, יש לו עוד אין סוף חוכמה שהוא לא יכל ללמוד כשהוא היה בעולם הזה. וזה נקרא סוד האור הגנוז, סוד הכתר. שתמיד יש עוד ועוד, אבל אנחנו לא יכולים להגיע לשם. אין ביכולת האדם ללמוד ולהשיג את הדברים העמוקים והגבוהים האלה.
אז אם כך, מה זה שייך לנו? אם אנחנו לא יכולים ללמוד, זה כמו שיבוא עכשיו ילד בכיתה א', ומתחילים ללמד אותו א' ב', אז בדיוק נכנס לכיתה מישהו שמבקר שם, והוא פרופסור לפיזיקה גרעינית. הוא רואה את הילדים כל כך נחמדים, אז הוא אומר, רגע, הוא אומר למורה, המורה, תראי, תני לי רבע שעה לדבר עם הילדים, אני רוצה ללמד אותם קצת כמה יסודות בפיזיקה גרעינית. אני רואה כאלה ילדים חמודים, אני רוצה ללמד אותם פיזיקה גרעינית. טוב, עכשיו הוא יושב שם, מה יצא מזה? הילדים אחר כך יגידו למורה, המורה, באיזה שפה הוא דיבר? זה היה בעברית או שזה היה בסינית? מה הוא דיבר איתנו? הילדים לא יכולים להבין את זה. אז זה משל, הנמשל הוא שיש תמיד, תמיד יש עוד מקומות שאנחנו לא יכולים בכלל להשיג אותם, לא יכולים בכלל ללמוד אותם. וזה נקרא סוד האור הגנוז, זה נקרא סוד הכתר. אז לכאורה, אם אנחנו לא יכולים, בסדר, יש כזה דבר, שמחנו לשמוע שיש כזה דבר, אבל זה לא שייך אלינו, אז אין לנו שייכות עם המקום הזה. אומר רבנו, לא, כן יש לנו שייכות עם המקום הזה. כן, כל אדם בעולם הזה יכול להשיג השגות מהמקום הזה. כמובן, כמה שנשיג, תמיד יהיה עוד אין סוף להשיג. אבל יש אפשרות שגם אדם בעולם הזה ישיג מהמקום הגבוה הזה, שנקרא כתר, זה נקרא סוד האור הגנוז. אבל אם אדם לא יכול, ילד בכיתה א', אפשר ללמד אותו פיזיקה גרעינית, אז כמו שאי אפשר ללמד אותו פיזיקה גרעינית, ככה גם אותנו לא יכולים ללמד מהמקום הגבוה הזה. אומר רבנו, נכון, אתה יכול להשיג מהמקום הזה, אבל לא על ידי לימוד. זה דרך אחרת. שם יש דרכים אחרות, שאם נזכה לדעת את הדרכים, אז אנחנו, כל אדם יכול להשיג, לפי בחינתו, להשיג מהמקום הזה שנקרא סוד הכתר או סוד האור הגנוז. והקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד גם על הכתר, גם על המקום הזה צריך לעבוד, על החוכמה ודאי שצריך לעבוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים, הרב חיים כותב את זה בהרבה מקומות. אדם שלא משתדל להעמיק ולהבין דברים, הוא מפסיד את עיקר החיים שלו. כי אתה יכול להבין, אתה יכול ללמוד כאלה דברים עצומים, כאלה דברים נפלאים, שיועילו לך בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, בעולם הזה הם יועילו לך, אתה תדע איך לחיות נכון. אדם שלא לומד לא יודע איך לחיות נכון. זה, בלי שלומדים, בפרט שלומדים את זה מהתורה ומענפים של התורה, אדם לא ידע לעולם איך לחיות נכון בעולם הזה. אין כזה דבר, שאדם יהיה פרופסור לאלף מדעים, זה לא יעזור לאדם לדעת איך לחיות נכון בעולם הזה. אז האדם לא יתפתח התפתחות אמיתית. זה שאדם נהיה ראש ממשלה, זה לא נקרא שהוא, זה אצל החברים שלו, אז הוא בסדר, אז מתפעלים שהוא ראש ממשלה. אבל זה לא אומר שהוא באמת, באמת מצליח, הצלחה אמיתית. כי הצלחה אמיתית זה שאדם מתפתח, שאדם לומד דברים חדשים, לומד איך לחיות, איך לבנות את עצמו בצורה נכונה, זה נקרא הצלחה אמיתית. אבל יכול להיות ראש ממשלה, ובאמת בתוכו הוא ילד בן, בעולם הרגש שלו הוא ילד בן 6. לא, זה לא אומר, זה שני דברים נפרדים. אז האדם באמת לא פיתח את עצמו. התורה מלמדת אותנו איך באמת להתבגר, איך באמת להחכים, איך באמת לגדול, ואיך לחיות נכון, הלכה למעשה בעולם הזה. כל זה בדרך החוכמה. אבל בדרך הכתר, זה כבר מהלך אחר לגמרי. וכשאנחנו זוכים לדעת את דרכי הכתר, כשאנחנו יודעים את דרכי הכתר, האדם זוכה יותר מהחוכמה. והרבנו אומר, באמת, שניהם אמת, ושתיהם, כל אדם צריך להחזיק את שתי הדרכים. החוכמה היא, כפשוטו, ללמוד. אבל הכתר, זה אנחנו צריכים ללמוד מה עם דרכי הכתר. איך אנחנו יכולים לגעת? איך אנחנו יכולים להשיג ממקום כזה גבוה? אומר רבנו, החכם והטעם שבסיפור, זה החכם, זה דרכי החוכמה, והטעם זה דרכי הכתר. אז הטעם יותר גבוה, הטעם באמת יותר גבוה מהחכם. החכם, בהמשך הסיפור, אנחנו נראה שהחכם מאוד נכשל, והטעם מאוד הצליח. אז עכשיו צריך להבין, אם שתיהם אמת, למה החכם נכשל? הרי אנחנו אומרים שגם החוכמה זה אמת וגם הכתר זה אמת. אז למה החכם בעצם נכשל? החכם נכשל לא בגלל שהוא היה חכם, אלא בגלל שהוא לא היה תם. לא היה לו את דרכי הכתר, לא היה לו דרכי התמימות והפשיטות. כשאדם יש לו רק את דרכי החוכמה, אדם לא יצליח. כי כל אדם בעולם הזה, כדי להצליח הצלחה אמיתית, צריך לדעת את שתי הדרכים. אי אפשר להיות רק חכם, אי אפשר להיות רק תם.
אלא צריך באמת להיות גם חכם וגם טעם. אז החוכמה, אמרנו, זה ללמוד. אבל הטעם, זה אנחנו צריכים ללמוד מהם דרכי הטעם, מהם דרכי הכתר. שבוע שעבר כבר התחלנו ללמוד